החלפת ריפוד של כיסא נדנדה, דגם שטוקה אקטולום, זה ורייר אקטולום או שטוקה אקטולום, אותו דבר. הישיבה על הכיסא מרגישה מאוד טבעית. זה לא כיסא שמתנדדים עליו, זה כיסא שבזמן הישיבה נוטים קצת קדימה או קצת אחורה, בהתאם לצורך. הריפוד עשה את שלו, והגיע הזמן להחליף את הספוג שבתוך הריפוד. פותחים את הישן ומוצאים את הספוג הישן. לכיסאות עבודה וספות בשימוש יומיומי, ההמלצה להשתמש בספוג עם דחיסות של 50 קילוגרם לקוב. מכיוון שכל משקל הגוף מתרכז בשטח קטן, צפיפות גבוהה מונעת את שקיעת הספוג ומבטיחה שהוא לא ייסגר ויגיע לבסיס. בסרטון אני קונה חתיכת ספוג וחותך אותו לפי המידות של הספוג המקורי.